פרק נ'. ויפול יוסף על פני אביו, ויבק עליו, וישקלו. ויצב יוסף את עבדיו, את הרופאים, לחנות את אביו. ויחנתו הרופאים את ישראל. וימלאו לו 40 יום, כי כן ימלאו ימי החנותים. ויבכו אותו מצרים 70 יום. ויעברו ימי וחיתו. וידבר יוסף אל בית פרעה לאמור, אם נא מצאתי חן בעיניכם, דברו נא באוזני פרעה לאמור, אבי השביעני לאמור, הנה אנוכי מת, בקברי אשר קריתי לי בארץ כנען, שמה תקברני, ועתה אעלנה ואקברה את אבי ואשובה. ויאמר פרעה, עלה וקבור את אביך כאשר השביעך. ויעל יוסף לקבור את אביו, ויעלו איתו כל עבדי פרעה, זקני ביתו וכל זקני ארץ מצרים. וכל בית יוסף ואחיו ובית אביו, רק טפם וצונם ובקרם עזבו בארץ גושן. ויעל עמו גם רכב גם פרשים, ויהי המחנה כבד מאוד. ויבואו עד גורן האטד, אשר בעבר הירדן, ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד, ויעש לאביו אבל 7 ימים. וירא יושב הארץ הכנעני את האבל בגורן האטד, ויאמרו, אבל כבד זה למצרים, על כן קרא שמה אבל מצרים, אשר בעבר הירדן. ויעשו בניו לו כן כאשר ציוום. ויישאו אותו בניו ארצה כנען, ויקברו אותו במערת שדה המכפלה, אשר קנה אברהם את השדה לאחוזת קבר, מאת עפרון החיתי על פני ממרא. וישוב יוסף מצרימה, הוא ואחיו, וכל העולים איתו לקבור את אביו, אחרי קוברו את אביו. ויראו אחי יוסף כי מת אביהם, ויאמרו, לו יסתמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרעה אשר גמלנו אותו. ויצוו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור, כה תאמרו ליוסף, אנא שנה פשע אחיך, וחטאתם כי רעה גמלוך, ועתה שנה לפשע עבדי אלוהי אביך. ויבק יוסף בדברם אליו. וילכו גם אחיו, ויפלו לפניו, ויאמרו, הננו לך לעבדים. ויאמר עליהם יוסף, אל תיראו, כי התחת אלוהים אני, ואתם חשבתם עלי רעה, אלוהים חשבה לטובה, למען עשו כיום הזה להחיות עם רב. ועתה אל תיראו, אנוכי אכלכל אתכם ואת טפכם, וינחם אותם, וידבר על ליבם. וישב יוסף במצרים, הוא ובית אביו, ויחי יוסף 110 שנים. וירא יוסף לאפרים בני שילשים, גם בני מכיר בן מנשה, יולדו על ברכי יוסף. ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת, ואלוהים פקוד יפקוד אתכם, והעלה אתכם מן הארץ הזאת אל הארץ אשר נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. וישבע יוסף את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותי מזה. וימות יוסף בן 110 שנים, ויחנתו אותו, ויישם בארון במצרים.